עמיר פרץ. אקורד הסיום של חבילת החוקים הדרמטיים עבר הערב בכנסת מול ספסלי האופוזיציה המיותמים. חוק משאל עם, חוק יסוד משאל עם, בקריאה שלישית, 68 בעד, אין מתנגדים, אין נמנעים, החוק אושר כנדרש בשלוש קריאות. ברוב מוחלט חוקקה מליאת הכנסת את חוק יסוד משאל העם, חוק יסוד נוסף של מדינת ישראל, שקובע כי כל ויתור על שטח בריבונות ישראלית במסגרת הסכם קבע יהיה כפוף לרוב במשאל עם. כשבאים להחליט החלטה גורלית על עתידנו, אם נגיע לזה, זה אם גדול, אנחנו חייבים ללכת אל העם. אני חושב שזה הדבר הנכון, זה הדבר הצודק מבחינה דמוקרטית, זה הדבר היחיד שיכול גם לשמור על השלום הפנימי בתוכנו. שאל אמו שהעם מאשר את החלטת הממשלה ואת החלטת הכנסת. לא לומר שהעם מחליט במקומנו. העם בסוף הוא הקובע והפוסק האחרון. יש פסיקות אחרות לפניכם של הממשלה ושל הכנסת, אבל העם הוא זה שצריך להחליט. ואנחנו עכשיו נחליט לתת לעם את היכולת להחליט. חוק משאל העם חותם את רצף החוקים מעוררי המחלוקת של השבוע האחרון ונרשם כהישג של ממש למחנה הלאומי. יושב ראש הבית היהודי מנצל את הירי הנוכחי על יישובי הדרום מרצועת עזה כדי לחזק את הטענה שכל החלטה על נסיגה משטח ראויה לכמה שיותר מחסומים. חברות וחברים, לצערי את החוק שאני עומד להציג כעת לא יוכלו לשמוע תושבי עוטף עזה, כי מהמקום שאותו פינינו יורים עליהם כרגע טילים כדי להרוג אותם. אם היה אז חוק משלם, יכול להיות שההתנתקות לא הייתה באה לעולם וחיי הרבה אנשים היו נחסכים. ציפי לבני, בעד. עמרה מצנה, בעד. גם הממונה על המסע ומתן המדיני, ציפי לבני, שמתנגדת נחרצות לחוק, נאלצת להצביע בעד תחת מכבש המשמעת הקואליציונית, וחתומה גם היא, עם יתר חברי התנועה, על חוק שצפוי להיכנס לחוקת מדינת ישראל ולהרחיק כל אפשרות להסכם מדיני. אנחנו עשינו היום היסטוריה כפולה. ראשית, הגענו את משאל העם כעקרון יסוד בשיטת המשפט שלנו, ושנית, אישרנו לאחר שנים ארוכות, אני חושב למעלה מ-20 שנה, חוק יסוד חדש שאיננו בהוראת שעה, ועשינו זאת בדרך שצריכה לשמש דוגמה כיצד מעבירים חוקי יסוד ברוב של למעלה ממחצית חברי הבית. אני מבקש לסיים את דבריי באמירה, כי מי ייתן ולא נידרש לעולם להשתמש בחוק שאישרנו זה עתה.